שלום לכם חברים, אני אגיד לכם, הרבה פעמים בקבוצות פנו אלי אנשים, כל פעם מספרים לי שהאלקטרודה רועדת, לא מצליחים להתמרכז, לא מצליחים להיות יציבים בריתוך. ואני תמיד אמרתי להם, אני שיש לי בעיה נניח של עייפות או של היד פתוחה יותר מדי רחוק, אני מנסה להיעזר עם דברים אחרים. אני בדרך כלל עם כפפה נוספת ביד שמאל תופס ומרתך. עכשיו ראיתי ביוטיוב איזה סרטון על איך היד לא תרעד, יש כל מיני שיטות, ואני גם את זה אדגים לכם. זה רעיון טוב, אני גם את זה אדגים לכם. אני מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, והרבה בריאות לכולם. טוב, פה מצאתי איזה חתיכת עץ, זה מלול של תינוק. אני אקצר אותו, כי זה ארוך מדי בשבילי. רק להדגמה. טוב, הכנתי סתם ברזל פה. סתם ברזל, זה רק בשביל המחשה. עכשיו, יש לי כפפה ביד שמאל, ו... הופ, אני תופס רגע, פשוט מאוד הכפפה עוזרת לי שהאלקטרודה לא תרעד למרות שאני מסתדר. ניתן עוד הדגמה. החום מתחיל לעלות לאלקטרודה. עכשיו, מה שקורה, כשהיא מתקצרת, יש פחות רעידות. יש פחות רעידות כשהאלקטרודה מתקצרת. זה שיטה אחת, זו שיטה אחת. רגע. שיטה שנייה, לחתוך את האלקטרודה לחצי, לחשוף, או... אפשר לחשוף באמצע, לרתך מצד אחד, להפוך לצד שני, זה לא בעיה. אני אמחיש. זאת לא הבעיה. אפשר לפתור כל דבר, זה לא בעיה. עכשיו, אני אעשה לכם עם הקרש שהכנתי. אני אחפש אותו, רגע. זה הקרש שהכנתי. למרות שנראה לי שמלכתחילה אני לא אתלהב מזה, אבל בכל זאת, אני אנסה להראות לכם. קדחתי פה חור 7 מילימטר בערך. האלקטרודה העבה עם הציפוי בערך 5.5, 6. אני לא משתמש בהרבה בזה, אבל... זה לא לכל החובבים למיניהם, אחרי שהם יתאמנו על 2.5 מילימטר, הכל יהיה כמו מים אצלהם, אז זה לא בעיה. תסתכלו. רגע, אני אוריד את המסכה. משחילים את האלקטרודה בפנים, ויש יציבות. פשוט מאוד, מכניסים, זה ניתן להתכופף כי הקוטר גדול יותר, זה לא בעיה, חבר'ה, כל דבר ניתן לפתור, העניין פה תלוי גם ברצון שלכם. זה בסדר גמור, אין שום בעיה, פשוט מאוד, היד לא תרעד לכם, שיהיה לכם הרבה הצלחה והרבה בריאות.